שלום חברים, היום אני הולך לעשות מנה מפנקת מיוחדת של אווז ברוטב תפוזים. עכשיו אווז זה לא איזה מה שבדרך כלל אוכלים, זה מנה שהיא באמת חגיגית, מיוחדת. אז אני אראה לכם את המתכון שאני מאוד אוהב, שהוא מאוד מוצלח וגם מאוד פשוט להכנה של איך לעשות אווז ברוטב תפוזים. אז מתחילים. ונתחיל עם המצרכים, יש לי כאן שוק של אווז, כמו שאתם רואים, יש לי כאן שמן זית, יש לי כאן שני תפוזים, כמובן שיש לי את התבלינים, מלח, פפריקה ופלפל. בשלב הראשון אני אחרוץ חריצים באור של הברווז, ואני עוד אציין כבר עכשיו שאני את כל האור העודף שבצדדים אני הסרתי. זה מה שאני עושה את שלב ראשון. זה יוצר את הקריספיות הטובה ומבשל את הבשר הרבה יותר טוב מבפנים כשעושים את מה שאני עכשיו עושה. רואים, תכף אני אעשה גם את הצד השני, כלומר שתי וערב, אוקיי? מדברים על משהו כזה. זה יוצא פשוט מקסים כשזה אחר כך נכנס לצליה ולתנור. החתיכות האלה לא יוצאות כל כך טוב, אז אפשר כבר עכשיו לחתוך אותן, דקות מדי. כל הדברים הצדדים אפשר לחתוך. אז זהו, זה מה שיש לי, אני קצת אראה לכם את זה יותר מקרוב. הנה, זה מה שעשיתי. אוקיי, זה עכשיו הולך למחבת. מה שאני עושה לפני זה, אני קודם כל אטחון את התבלינים. מאוד ממליץ לכם שיהיה לכם את זה בבית, אני ממש אוהב את זה. מוציא את כל הטעם מהתבלינים הרבה יותר טוב מאשר כל דרך אחרת. אז הנה, אני מכניס לכאן את המלח, פפריקה ופלפל. אוקיי? עכשיו כל מה שאני צריך לעשות זה פשוט לטחון. אוקיי. אני לוקח את מה שטחנו ופשוט מפזר את זה קצת למעלה וגם בצד השני כמובן. ישר מהמתחילה, ועושה לו את המסאז' הרגיל, נכניס את הכל לכל הכיוונים, וזהו, אנחנו מסודרים. זה מה שיש לנו כרגע, אני מראה לכם. אז הנה המחבת, אני מדליק על אש גבוהה, אני שם קצת שמן זית, לא הרבה. נתחיל את הבישול על הצד של האור, כדי שכל השומה יצא. אני אקור את השומה של האור, אז אני אשתמש בו. נבדוק מה קורה, אני אשים את זה עכשיו היום. כן, אני כבר אשים את זה עכשיו. אני אשים את זה במצב השני, נסגור אותו, לפני שאני אשים אותו לתנור. בינתיים אני מחמם תנור בטמפרטורה של 180 מעלות. כל הכיוונים.
לפי את האש. תקובים קצת יבשים, ולכן אני שם יותר אחד, אני שם הפעם שתיים. תוך תבין, יש לי פה את כל הרוטב. בתנור כאשר האור כלפי מעלה. אוקיי, עכשיו זה נכנס לתנור. אוקיי, והדבר היפה הזה נכנס עכשיו לתנור. טוב, אז אחרי בין 20 ל-30 דקות, תלוי כמה אתם אוהבים את ה הווז שלכם מבושל, ככה זה נראה. אתם יכולים לראות איזה יפה זה נראה. יצא הרבה מאוד שומן מהווז במהלך הבישול, אתם יכולים לראות. ועכשיו פשוט נשים את זה על איזה קרש ככה, חיתוך טוב, עם איזה בטטה, ונראה לכם איך הבשר נראה. איזה יופי, איזה מדהים. פשוט תענוג. נפתח את זה גם קצת מכאן ולכם. תראו איזה בשר, תראו, תראו איך זה נחתך. איזה חתיכות יפהפיות, מדהימות. טוב, אני הולך לזלול, זה פשוט הולך להיעלם. וואו, תענוג. טוב, פשוט סוף הדרך, אין כמו תפוזים בתוך הרוטב של האווז. זה משדרג את כל המנה. כל השומניות של האווז, התפוזים פשוט עושים לה משהו טוב. זה במקום שיש שומני כזה ופחות טעים, זה פשוט משדרג את זה ב, לא יודע מה, ב-10 רמות. טוב, מקווה שנהנתם, ונתראה בווידאו הבא.